בחיים שלכם, אל תסמכו על בובות ענקיות של חיות עם אנשים בפנים. קורא לוי, קודם כל המשפחה ותעשו עוקב. הכל התחיל ב-1949 בפרפקס שבווירג'יניה, שיום אחד נראה בן אדם שמחופש לארנב, מטייל ברחובות. הבן אדם הזה עמד באותו מקום כל היום והיה צופה בגן ילדים ליד שילדים משחקים שם. כשהילדים היו יוצאים מהגן, הם תמיד היו שואלים אותו מי הוא, והוא היה אומר להם שהוא סתם ארנב של חג הפסחא. והוא צפה בכל הילדים חוזרים לתוך הבתים שלהם, אז הוא יודע תמיד איפה הם גרים. עד שלילה אחד הוא נכנס לתוך בית של אחד מהילדים, הרג את ההורים שלו וחטף את הילד. וזה לא היה מקרה אחד, היה עשרות של מקרים כאלה בעיירה, והמשטרה סוף סוף קישרה את כל המקרים. אבל בצער רב הם לא מצאו את הארנב. עד שלילה אחד המשטרה הייתה באמצע פטרול, והם פתאום ראו אותו הולך לאיזה בית עם גרזן עם דם עליו. ואתם לא מבינים מה קרה שם. חכו, הכל בחלק אחד. בואו נגיע ל-300,000 עוקבים, אז תחצו פה לפלוס, זה יעזור לי מאוד. בואו נחזור לסרטון. כשהמשטרה ראתה אותו הולך, הם קראו לו לעצור, אבל להפך, הוא ישר רץ אליהם. אז הם יצאו מאוטו מהר וירו בו. ואחרי שהם ירו בו, הם הורידו לו את המסכה, ואף אחד לא צריך לזהות אותו. הוא היה אדם זר לחלוטין. אבל נשארה עוד בעיה אחת. כל הילדים הנהדרים, אף אחד לא ידע איפה הם. עד שיום אחד המשטרה קיבלה דיווח מזה עיקר מקומי ששמע צרחות מחווה ליד. כשהמשטרה הגיעה לחווה הזאת, היה שם אסם נעול ואטום לגמרי, אבל עדיין שמעו צרחות של ילדים מבפנים. אז הם שברו את המנעול וראו בפנים המון ילדים כלואים, וליד היה תחפושת של ארנב. אז המשטרה שחררה את כל הילדים ופינתה את כל המתחם הזה. וזה למה?